מדברים עורף. אנשים עם מוגבלות בתנועה. שמי אדם מזוז, גרה באשקלון, נשואה פלוס שני ילדים בוגרים. מה הקושי הכי גדול שלך בזמן חירום? הקושי הכי גדול שהיה לי זה לא להימצא במקום שיש פה מרחב מוגן מותאם לכיסא גלגלים בעת התראה. לא להיות במקום שתוכל להיכנס יחד עם כולם. האם קרה שהתעלמו ממך כשהיית צריכה עזרה בזמן חירום? האמת שאני לא יודעת אם זה נקרא התעלמות, אבל כן קרה לי שבמקום העבודה שלי הייתה אזעקה, והמרחב המוגן לא מותאם, יש אליו שני מדרגות, וכולם רצו ואני ככה עם הכיסא גלגלים אחריהם, ואז מגיעים למקלט, הם נכנסים, ואני פשוט נמצאת בחוץ. האמת שזה היה מאוד קשה. האם את מצפה לקבל עזרה גם מאנשים שאינך מכירה? אני מצפה לקבל עזרה גם מאנשים שאני לא מכירה, למרות שאני יודעת שבעת חירום, כשאנשים יודעים שיש להם 40 שניות כדי להיכנס למרחב מוגן, סביר להניח שלא כולם ימהרו לפנות את הזמן הזה כדי לעזור לי. אבל כן הייתי מצפה מאנשים לעזור, להציע, לשאול אם אני יכולה, אם אפשר לעזור לי בדרך כלשהי. כן, הייתי מצפה. מה את מרגישה כשאת במרחב המוגן? כשאני בתוך המרחב המוגן, אני מרגישה ביטחון. אני כאילו יודעת שלא יכול לקרות לי משהו, וזה שלווה. זה פשוט בלי לחץ, להיכנס בזמן, לסגור את הדלת, לסגור חלון, וזהו, לחכות שזה יעבור. אני מרגישה שההנחיות של פיקוד העורף הן מצילות חיים, ובמיוחד עבורי. ואני חושבת שבגלל שהשרשנו את זה בבית ופעלנו לפי זה לאורך השנים, הילדים, כל אחד יודע בדיוק מה התפקיד שלו ברגע הזה ואיך לעשות את זה שבמהירות המרבית אני אגיע למרחב המוגן יחד עם כולם.